אהלן, אני מעצבה גיוצת עסקית, מלווה עסקים קטנים ובינוניים בחיי היום-יום שלהם. תגידו, אם תאמרו שלום מדי פעם, או תחייכו, תפציצו איזה חיוך קטן או שתיים, על סדר היום, האם זה יכול לפגוע בכם? לא כל כך. האם זה יכול להביא לכם יותר לקוחות? כן! התשובה היא כן! אז חבר'ה, לכל מישהו סקפטי, כן כן, לאלו מאחורי המצלמה, הנה לכם התשובה. זה אפילו בדוק. אחד הכלים הכי חזקים במסרים שיווקיים זה לטפטף איזשהו טבלון של מגע אנושי במסרים השיווקיים שלכם. בכל ערוץ, לאו דווקא בערוץ האונליין. אין ספק שאחד הערוצים הכי חזקים במקום הזה זה המדיה החברתית. שם בעצם אנחנו מדברים לאנשים בשפה אנושית. פחות צעקות כאלו של רק היום ב-99. גם אתם לא אוהבים לקבל בילבורדים כאלו של מחירה שכזו בפייסבוק, אלא אתם רוצים לדבר עם אנשים. זו הדרך. אם אתם תטפטפו את זה בכל מסר שיווקי, אפילו על פליירים, זה יביא לכם יותר לקוחות. תנסו את זה מחר בבוקר אפילו. אגב, בהיסטוריה עצמה אנחנו יכולים לראות שכל מותג אפילו יש לו איזשהו דמות מסוימת שתמיד אנחנו נקשרים אליה, כמו ג'ובס, כמו איה קוקה בזמנו. כל החבר'ה האלו הם אנשים מאחורי המותג. זה חזק וזה עובד, במיוחד אגב לבעלי עסקים שהם עם מקצועות, בעלי מקצועות חופשיים, כמו עריכת דין, כמו רופאים, שאסור להם, כמעט אסור להם להשתמש במסע פרסום מחירתי, אבל כן הם יכולים לדבר לעם. זה עובד, תנסו את זה. חבר'ה, לטיפים נוספים, אני פה לרשותכם, ביומן שיווק, טיפים מהשטח, בפייסבוק, או כמובן בבלוג שלי, אתם יכולים להיכנס ללינק למטה, אני שם בשבילכם. עד הפעם הבאה, אני אשמח לשמוע מה אתם אומרים. יאללה, ביי!